שלום כבוד הרב, מה הנשמות עושות בגן עדן? האם הן לומדות תורה? אם כן, האם לימוד התורה שלהן עוזר לעילוי נשמתם או כזכות לשוכני הארץ? שואל אותנו דוד מירושלים. הנשמות בגן עדן העליון, מה שכתוב בחז"ל, שהם מתענגים מזיו השכינה. כלומר, גם הלימוד התורה שיש להם שם, כאן בעולם הזה יש יצר הרע, ויש גוף, ויש חומר, שזה מחסומים. אדם רוצה ללכת לשיעור תורה, מרגיש הכבדות, מרגיש הפרעות, אפילו בא לשיעור, לומד, אם זה גמרא, הלכה או כל עניין אחר, אבל יש לו את היצרים של העולם הזה שמציקים לו. בעולם האמת, כשאדם עוסק בתורה, אין את כל המחסומים ואת הקליפות האלה של הגשמיות, ואז הלימוד תורה הוא מרגיש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא כביכול הכניס את עצמו בתוך התורה. כשאדם עוסק בתורה, הוא מכניס את בורא עולם לתוכו. זה מילים מאוד גבוהות, אבל זה הפירוש של אדם שעוסק בתורה, הוא מתחבר לאור האלוקי שזורם בתוך התורה. לכן זה משנה את האדם, מרומם אותו, משפיע עליו. רק בעולם הזה יש מחסומים, גשמיים, חומריים. בגן עדן העליון אין את המחסומים האלה. אז כשאדם עוסק בתורה, זה בעצם סוג של חיבור עם אלוקים. כמו תינוק שיונק מאימו, זה משל רחוק למה שכתוב שם, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. לאיזו רמה של הנאה זה מגיע? חז"ל אומרים, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. שואל הרמב״ם, למה אין יותר תיאור? תפרט לי, מה זה יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה? תפרט קצת יותר, למה זה דומה, איזה סוג של הנאה, יהיה יותר מוטיבציה. אם אומרים לאדם, תשמע, אתה בא לעולם הבא, אתה נהנה, כמו זה, יהיה מוטיבציה. אומר הרמב״ם, תשובה מדהימה. הוא אומר, תדע לך, התורה שלנו היא תורת אמת, והיא לא תשקר על אף אחד רק בשביל לגרום לו חשק לעשות משהו. לא משקרים. וכשם, פה במשפט מדהים, כשם שאי אפשר להסביר לעיוור מלידה מהו צבע, עיוור מלידה, אתה יכול להסביר לו מה ההבדל בין ירוק לכחול לאדום? מי שראה והתעוור, אתה מדבר איתו, הוא מבין על מה אתה מדבר. מי שלא ראה צבע מימיו, שואל אותך מה זה ירוק? אתה אומר לו ירוק זה כמו עלה. הוא שואל מה אתה מתכוון, זה מרשרש? מה אתה יכול להסביר לו? אדום, אתה אומר לו זה כמו אבטיח. שואל אותך זה טעים? מה? אין מילים, כמה שתנסה להסביר לו, אין לך מה להסביר. אומר הרמב״ם, כשם שאי אפשר להסביר לעיוור מלידה מהו צבע, כי זה לא שייך לעולם החוויות שלו, כך אי אפשר להסביר לאדם בהיותו בעולם הזה, מה זה עונג של העולם הבא. כי מה שתדמה זה הרבה פחות. אז זה כאילו אתה עובד עליו, זה שקר. מוחמד החליט שהוא יודע בדיוק מה יש בגן עדן בעולם הבא, מה הוא עשה? לקח את כל התאוות של העולם הזה, העביר אותם לשם. מה שפה אסור להם, אומר שם אתם תהנו. אז יש אחד אומר, למה שם? נעשה את זה פה, מה צריך לחכות עד שם? אבל כל בר דעת שיודע מה זה גן עדן, מה זה נשמה, מבין שזה בכלל לא שייך. אומרים שסיפרו בעיתונות שהיה מחבל אחד, רוצה להתאבד, בסוף לא מת. כשהתעורר בבית חולים בהדסה, ראה המון החיות בלבן סביבו, שאל אם פה זה גן עדן. חשב שהוא הלך לעולם הבא, שחזר מההכרה שלו. לדברי הבל, להגיד שעולם הבא זה חומריות, זה גשמיות, זה תאוות, זה שטויות. אבל התורה שהיא תורת אמת, אומרת תדע לך, לפרט מה, אין מה לפרט כי רק נעבוד עליך. אם נגיד לך זה כמו זה, כמו זה, זה שקר. כי העולם הזה הוא חומר, החומר הוא דמיון. כמו שהחומר עצמו הוא דמיון, בפיזיקה יודעים שהחומר זה סוג של דמיון. גם ההנאות מהחומר הן דמיוניות. אגב, גם הסבל מהחומר, אדם גם יבין, לפעמים אנשים מרגישים סובלים, צריך לדעת, גם הסבל מהחומר זה סוג של דמיון. כשאדם סובל בגשמיות, כאבים בגוף, זה נכון, הוא חולה, יש לו כאבים, אבל בממד האמיתי של הבריאה, זה סוג של דמיון כזה, רק זה כפרת עוונות. הדמיון הזה מכפר הרבה עוונות מהעולם הבא, כי פה האדם מרגיש את זה במוחש, מרגיש שזה אמיתי. העולם הבא זה העולם האמת, שם באמת האדם מרגיש את הדברים. מה זה יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה? קורת רוח, פירושו של דבר, עוד לא נהנית מהדבר עצמו. רק עברת ליד, קיבלת קורת רוח. למשל, בירושלים יש בגבעת שאול מאפייה גדולה. תראו, אנשים עוברים ליד המאפייה, מתחילים ללכת יותר לאט. למה? הריח שם קשה להיפרד. זה נקרא קורת רוח. עוד לא אכלת את העוגה עצמה. עברת ליד, הרחת. זה קורת רוח.
יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, עוד לא נכנסת לגן עדן, עברת ליד, מכל חיי העולם הזה. מה זה כל חיי העולם הזה? מסבירים חכמי הסוד כך. כך אדם ממוצע, תרכז את כל ההנאות שהוא נהנה בחיים שלו. יש לו זמנים של סבל, שים אותם בצד. רק ההנאות. תרכז את הכל בגלולה אחת, תן לו את זה בבת אחת. זה עוצמה. אבל זה לא נקרא כל חיי העולם הזה, כי זה רק בן אדם אחד, הוא עוד לא היה נשיא ארצות הברית. תיקח את של כל תושבי המדינה, כל ההנאות שנהנו מהיום שנולדו עד שמתו, תרכז את זה. אין דמיון שיכול להכיל, זה עדיין לא נקרא כל חיי העולם הזה. קח את של כל תושבי כדור הארץ, כל ההנאות, התאוות, היצרים הכי חזקים, כל העוצמות, הריגושים של כל תושבי כדור הארץ. תרכז את זה, תן למישהו בבת אחת. עדיין זה לא נקרא כל חיי העולם הזה. כל חיי העולם הזה פירושו כך. תרכז את כל ההנאות שבני אדם נהנו, מאז אדם הראשון שנברא ועד ביאת המשיח. קח את כל האנושות, כולל פרעה, כולל כל אלה שכבר לא בעולם. כל סוגי ההנאות שרק אפשר, תרכז את זה, תן להם. זה נקרא כל חיי העולם הזה. אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה גן עדן? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, עוד לא נכנסת מכל חיי העולם הזה. מה הרמאות של היצר הרע? איך הוא עובד עלינו? הוא בא אומר לך, בוא תהנה במזומן. תיכשל בחטא, אתה אומר לו, אבל זה אסור. הוא אומר לך, מה זה משנה, תהנה. מה הוא לא מגלה לך? שתמורת ההנאה הזו, לא רק שאתה עובר על רצון השם, הוא בעצם מאבד ממך הנאות עצומות. למה זה דומה? נתאר לעצמנו ילד בן 3, שקנו לו כרטיס לוטו. בא מישהו, מסתכל בכרטיס, רואה שהוא זכה ב$100 מיליארד, הילד בן 3. מה עושה האדם הזה? מוציא סוכריה מהכיס, אומר לו, מה דעתך להחליף את הנייר בסוכריה? הילד אומר, אין בעיה. ילד טיפש, מה יעשה? נותן לו, מפסיד את... יכלת לקנות מיליון מפעלים של סוכריות בכסף הזה. אבל היצר הרע עובד על האדם בצורה כזו. נותן לו הנאה כאילו במזומן, סוכריה, ומאבד ממנו את חיי הנצח. אדם שמבין את זה, אפילו אם הוא אגואיסט שאוהב את עצמו, רוצה ליהנות מהחיים, תמיד ישקול, כשיש לו פיתוי של יצר, יגיד, תגיד, אני טיפש, בשביל ליהנות מזה אני הולך להפסיד עכשיו, חוץ מה שאני עובר על רצון השם, שזה לא ראוי לעשות, אבל יש כאן מישהו שעובד עליי, שמרמה אותי, כי יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה.